נס קוטי וולבקין, 4, 3 שניות, 2 שניות, וולבקין ייקח את הכדור האחרון על שירה של 3 שחקנים, ונקרא את זה, שלושה ענקית שלו, מכבי תל אביב, יורדת ביתרון 3, וולבקין לוקח את זה עכשיו, עד הסובב בנדר מגיע מאחור, עומרי כספי, במשחק יורדים על הפרקט, והנה עומרי כספי עם נקודות אחורה שלו. We needed that one.